שלום, קוראים לי אסף גודו, אני מהנדס מחקר ופיתוח במכון להנדסה חקלאית במכון וולקני, ואני אחראי מטעם המכון בפרויקט סמארט. סמארט זה ראשי התיבות של Small Ruminant Technology, וזה פרויקט אירופאי שמטרתו לשתף מידע ולשפר את ההכנסה של טכנולוגיות חדשות לתחום הכבשים והעיזים. הפרויקט ממומן על ידי תוכנית המחקר האירופאית הוריזון 2020, הוא מאגד בתוכו רשת של חוקרים מבריטניה, צרפת, אירלנד, נורווגיה, אסטוניה, הונגריה, איטליה וישראל. סקר שנערך בתחילת הפרויקט אפשר לחוקרים להבין מהם האתגרים הראשיים שאיתם מתמודדים המגדלים ובעלי העניין האחרים, ומהם הצרכים שלהם והדרישות מכלים שמתקבלים מחקלאות מדייקת ומטכנולוגיות דיגיטליות. תוכנית הפרויקט היא לקיים סדרה של מפגשים לאומיים ובינלאומיים כדי להבין את הצרכים של המגדלים במדינות שונות ועל מנת לשתף ידע מעשי. בכל מדינה יש שימוש בדירים מחקריים ופרטיים חדשניים, בהם יתקיימו ימי עיון להצגת השימוש בטכנולוגיות חדשות שמטרתן לשפר את היעילות, את הבריאות ואת רווחת בעלי החיים. פרויקט סמארט התחיל בינואר 2021 ויימשך עד סוף 2024. הוא פתוח לכל המעוניינים ומגדלים של כבשים ועיזים באירופה, אבל לא רק. מי שמעוניין להשתתף בכנס לאומי או בינלאומי, או לקבל עוד מידע, מוזמן ליצור איתנו קשר ולעקוב אחרינו באתר שלנו או במדיה החברתית.